שלום לכם, איזה כיף שאתם פה. אני עומר מנדס, מנהל קריאיטיב בחברת ויאו, ובעצם בשנים האחרונות אני מלווה חברות ומותגים בתהליך העברת הסיפור שלהם דרך וידאו. אני נפגש עם יזמים, מנהלים, אנשים מומחים בתחומם שבעצם מוצאים את עצמם בפעם הראשונה מול מצלמה. בפאנל הקרוב אנחנו נרצה לדבר על איך תקשורת וידאו מאפשרת לנו לשפר ולהעצים את המותג ואת החברה, ואנחנו נשמע מחברות שעשו את זה בהצלחה. אז נמצאים איתנו כאן אבישי פריז, מנכ"ל רונלייב דיגיטל ישראל. היי. הדר גולובינסקי, אחראית שיווק בידאו. מאוד. שלום. קורה. ירדן בן-דור, מנהל מוצר בלנדה דיגיטל פרינטינג. אהלן. ואנה ליפניק לוי, מייסדת משותפת בדפאונדרס. אהלן. שלום לכולכם. אהלן. תודה שבאתם. אבישי, אני אשמח להתחיל איתך. אוקיי. אתה, בפרסונה הדיגיטלית שלך מאוד משתף, מאוד פעיל ברשת החברתית, בין אם זה תמונות או סרטונים. אני אשמח לשמוע מנקודת מבט מקצועית, מהפרסונה המקצועית שלך, איך לדעתך זה תורם לך, ואיפה זה מוסיף לך? שאלה טובה. אני מחלק את זה לשתיים. קודם כל יש, אני חושב שזה מאוד עוזר למותג או לחברה שבו אני עובד. זאת אומרת, אירועים שאני מקיים, או מפגשים, פגישות עם אנשים, מוצרים שאנחנו רוצים לקדם בצורה טובה, בצורה כזו או אחרת, בסופו של דבר אני מסתכל על עצמי גם כלקוח. זאת אומרת, אם אני הייתי כלקוח, קונה את זה, משתמש בטלפון, בשעון, בשואב ובמוצרים שאנחנו מוכרים, בסופו של דבר זה מעביר בצורה הכי אותנטית, הכי אמיתית והכי נכונה ללקוח הסופי שגם הוא יכול, ולא בגלל שאני עושה את זה כאקט שיווקי או כאקט פרסומי. חלק השני מתחבר בעצם לחיים האישיים שלי. בסופו של דבר כולנו אנשים, לרובנו יש משפחה מורחבת כזו או אחרת, בין אם זה מבלים, עם האישה, עם הילדים, וזה משהו שאני חושב ולמדתי שאנשים מאוד מאוד מעריכים שאני כן מקדם ומפרסם את זה, כי גם הם יכולים. זאת אומרת, זה בסדר גמור להיות עם הילד אחרי הצהריים במהלך יום עבודה ולצאת מוקדם, וזה אחלה לגמרי בסוף שבוע לצאת לבלות ושיראו את זה. וככה אני בעצם מעביר לעובדים שלי או לעסקים אחרים, שזה בסדר לחיות, לא כל הזמן חיים חיים חיים, או להשתמש בהם רק כ-work-life balance, בסדר? אלא ממש לעשות את זה. בגלל זה אני מרגיש מחויב יותר לשתף ולקדם ולהראות שזה גם בסדר וגם אפשרי. אני רוצה מכאן לעבור בדיוק לצד השני ולשאול אותך, אנה. את עובדת עם הרבה מאוד יזמים בתחילת הדרך, שמאוד מהר צריכים למצוא את עצמם בפרונט ולייצר איזשהו סיפור בווידאו כדי להציג את עצמם לעולם ולשווק את עצמם. באילו קשיים הם נתקלים בדרך הזאת? האם כולם רוצים בכלל? אז אני אגיד לך ככה, אני באמת עובדת עם הרבה מאוד סוגים של יזמים, אגב, חלקם יזמים חדשים וחלקם ממש לא חדשים, מאוד ותיקים, אבל הם רגילים להיות בפוזיציה שלהם, זאת אומרת, לא מאוד משתפים, לא ברמה האישית וגם לא ברמה המקצועית, זאת אומרת, גם יכול להיות, ברוב המקרים, גם הלינקדאין שלהם הוא שומם לחלוטין, ואני יכולה להבין את זה, הם אנשים מאוד מאוד מקצוענים בתחומה, מאוד מוערכים, אנשים שהם באמת state of the art, כאילו, מבחינה מקצועית ויודעים כולם מי הם ומה הם, והם לא מרגישים שהם צריכים את זה. וכשאנחנו מגיעים באמת למקום הזה של המיתוג האישי וכמה הוא חשוב לא רק להם ברמה האישית אלא גם לחברה שבה הם עובדים, אני חושבת שאבישי אמר את זה מאוד יפה, כדי להראות דמות יותר רגולה, כדי להראות גם מי נמצא מאחורי החברה, זה לא מעבר כזה פשוט. ונדרשת פה הרבה מאוד עבודה, אז זה תהליך, זאת אומרת לא כולם ישר מתמסרים לדבר הזה, ואני חייבת להגיד שווידאו, שאני חושבת שזה באמת הפלטפורמה האולטימטיבית, כי למילים יש משמעות, ובטח ובטח כששומעים את ההגייה שלהם, את הסנטימנט שלהם, יש משהו אחר, אבל לפעמים צריך כאילו לעשות איתם איזשהו דרך ולהתחיל דווקא בפלטפורמות אחרות, אולי בכתיבה או במקומות אחרים, כדי להחליק את זה, כי זה לא כזה קל לכולם. זה עבודה. אז זה לצופים שלנו שבעצם רוצים להתחיל, צריכים להתחיל ומתקשים לעשות את הצעד הראשון. איזה טיפ, איזה המלצה יש לך בשבילה? אני תמיד אומרת ליזמים שאני עובדת איתם, קודם כל תעיזו. קודם כל צאו מאזור הנוחות שלכם, תזרקו את התיק מעבר לגדר ותסכימו, כי הרבה פעמים גם מזמינים אותם לכל מיני פאנלים ו כל מיני כאילו הזדמנות כאלה או אחרות או פודקאסטים וכולי, ויותר נוח להם להגיד לו לשלוח מישהו אחר. תפתחו לעצמכם את,
את המקום הזה כדי לנסות את זה. אני גם מאוד ממליצה לנסות כל מיני סוגים. אולי פאנל זה קצת יותר מלחיץ אנשים, אז מעדיפים אחד על אחד. זאת אומרת, כן לנסות, להתנסות ולנסות כל מיני סוגים שבהם אפשר באמת להיחשף, להעביר את המסרים שאנחנו רוצים להעביר, כי זה נורא חשוב להיות קצת על הבמה, במיוחד בעמדות של יזמים שהם חייבים להסביר לא רק את המוצר שלהם, אלא מי עומד מאחורה ומה הסיפור שלו, אבל בקצב שמתאים לאותו בן אדם, וגם צריך להיות רגישים, זאת אומרת, לפעמים היזמים מקבלים כל מיני לחצים מסביב שאנשי יחד, יועצים כאלה ואחרים, לעשות את זה בקצב שלכם ותהיו נאמנים לעצמכם ולקצב האישי שלכם. כן, אז זה באמת תהליך ארוך, אבל בשנה האחרונה ראינו שכמו שאמרתי, היו חברות שצריכות לעשות את זה קצת יותר מהר, וזה מוביל אותי אלייך הדר. BDO, פירמת רואי חשבון, ייעוץ עסקי מאוד גדולה, שהייתה עושה הרבה מאוד כנסים פיזיים, ובעצם בשנה האחרונה מצאתם את עצמכם עושים כנסים דיגיטליים, הבכירים אצלכם עברו להיות פנחים של שידורים טלוויזיונים, וזה הצליח מאוד. אז אם תוכלי לספר לנו מה היתרונות. קודם כל זה היה ככה, הקורונה תפסה אותנו הכי לא מוכנים, והיינו צריכים לשנות את כל התפיסה השיווקית, ובעצם אז אתם נכנסתם לתמונה. ובעצם כל מה שהיינו רגילים אליהם, כל הכנסים הפיזיים, היו צריכים לעבור לדיגיטל, ובעצם אחד הקשיים הכי גדולים היה לרתום את כל הגורמים הרלוונטיים בפירמה להשתתף בכנסים האלה, כי גם אם הם הדוברים הכי מקצועיים שיש והכי מנוסים בעמידה מול קהל ומול אלפי אנשים, כשזה מגיע למצלמה הם פתאום לא בטוחים ולא מרגישים הכי בנוח. אז בעצם ידענו ביחד לקחת אותם ולעשות להם את השיחות הכנה המתאימות, בין אם זה ברמה הכי טכנית וגם אם זה איך להעביר את התכנים המקצועיים בצורה הטובה ביותר, כדי בעצם לגעת בקהל. היתרון הכי משמעותי של הדיגיטל זה מה שאנחנו יודעים שאפשר לראות את זה מכל מקום, בכל זמן. וכמובן שהיתרון שלנו, אנחנו לקחנו את זה למקום של לייצר מהתוכן אחר כך תכנים נוספים, לקחת את זה כתוכן מקדים, לקחת את החלקים מהאירוע ולא להשאיר את זה כאירוע שעשינו וסימנו וי, אלא לייצר ממנו בעצם ערך מוסף ולייצר טיזרים לרשתות ולהעלות את זה, כסרטונים קצרים לפייסבוק, ללינקדין, לכל מקום שאפשר, לייצר מזה תוכן המשך לפודקאסטים. והכי חשוב היה לנסות איכשהו לייצר איזושהי אינטראקציה עם הקהל ואנגייג'מנט, אם זה שאלות תשובות, סקרים, משובים אחרי האירוע, כדי בעצם לתת לזה באמת איזשהו מקום של ערך מוסף, וזה לא נטוורקינג בלי נטוורקינג אמיתי. כלומר, עצם זה שבעצם שהשתמשתם בתקשורת וידאו, אפשר לכם לשלוח את זה ליותר ערוצים ולהגיע ליותר קהל. אני מאמינה שכן, כי בסופו של דבר הכמות שהייתה מגיעה לכנסים הפיזיים היא אמנם הייתה מאוד גדולה, אבל פה בעצם כשזה היה חינמי ולא דרש מאף אחד לנסוע בפקקים ולהגיע לאיזשהו מקום ספציפי בתאריך שעה ספציפית, אז אני מאמינה שכן, הצלחנו להגיע ליותר אנשים דרך הרשתות החברתיות. ובאמת מהסיפור הזה של פירמה גדולה וחברה גדולה, כל אחד מהמשתתפים שם זה בעצם אדם שעבר איזשהו תהליך, וזה מוביל אותי אליך ירדן. שאתה בעצם בלנדה דיגיטל פרינטינג, העברתם בשנה האחרונה את כל המחירות שלכם בעצם לתקשורת וידאו. ואני אשמח אם תספר אתה על התהליך שעברתם. אז באמת אנחנו חברה שמוכרת מכונות גדולות, וכל הסיפור התחיל בעצם עם תחילת הקורונה, התארגנו לתערוכה מאוד גדולה שנקראת דרופה בגרמניה, תערוכה שקורית כל 4 שנים, תערוכה הכי גדולה בעולם, לא משנה באיזה תעשייה. באמת הגענו למצב שחודשיים לפני, אנחנו עובדים על זה כבר שנתיים, פתאום אנחנו מבינים שזה הולך להתבטל, ולכן היינו עדיין צריכים להשיק את כל המוצרים החדשים ואת כל המסרים שתכננו להעביר בדרופה בצורה אחרת. ופה באמת עולם הוידאו נכנס לתמונה. גם לפני הקורונה, לקוחות היו באים אלינו לארץ, לדמו סנטר, לקוח שקונה מכונה ב$3-4 מיליון, הוא חייב לראות אותה. זה גם היה סיפור להביא אנשים מחול, לישראל, אין הרבה טיסות, מדינה קצת חוששים להגיע. ולכן באמת העבודה עם הוידאו פתחה לנו כמה וכמה פלטפורמות, מעבר להעביר את המסרים בפורומים רחבים, מין open houses וירטואליים כאלה, פיתחנו גם קונספט של דמוס אחד על אחד, כלומר שאנחנו עולים מול לקוח פוטנציאלי ועושים לו דמו כאילו הוא בישראל,
סיינופים, לקוחות שכבר קנו מכונה ורוצים לאשר אותה, לחתום עליה. עשינו את זה גם, כלומר, יצרנו פלטפורמה באמת רחבה, והיום באמת יש לנו land on demand, שזה כל אחד יכול להיכנס ולראות תכנים מקצועיים, שרוב התכנים בעצם נבנו בשנה האחרונה. אז חולק עם שאר חברי הפאנל, באמת הקפיץ אותנו מדרגה ביכולת שלנו להגיע ללקוחות בכל רחבי העולם, בצורה יותר אפקטיבית, יותר זולה, יותר נוחה. אני צריך לעשות דמו עם לארצות הברית ב-10 בלילה, אבל הלקוח הוא בבית שלו, הוא איתנו והכל בסדר. אתה בעצם בעצמך לוקח חלק מאוד פעיל בכל היצירה של תכני הווידאו של לנדה, ועשית קפיצה ענקית בשנה האחרונה בעבודה מול מצלמה. כן. אילו כלים בעצם היית צריך לרכוש, ואיך זה תרם לך? אז אני... לרכוש כלים באמת, זה באמת לצאת מאזור הנוחות, כמו שאנה אמרה, ולקחתי את זה בתור איזושהי... במקום לחשוב על זה בתור איזה משהו שאני צריך לעשות בעבודה, ועוד איזה משהו שדופק את הלוז עכשיו, כי גם ככה אני בשלוש ישיבות כל הזמן במקביל, לקחתי את זה בתור איזשהו מנגר יצירתי. כלומר, אני למדתי מוזיקה, אני מתופף, איך אני לוקח את זה בתור איזשהו משהו שיגרום לי כן להוציא יצירתיות החוצה. איך זה עזר לי? אני היום מנהל מוצר בחברה של 500 פלוס איש, R&D אצלנו זה 250 איש. לשמחתי אני לא מנהל אף אחד ישיר, אבל אני כן צריך להפעיל מאות אנשים קרוס בארגון, שיעשו את הדברים שאני צריך שהם יעשו. ואני חושב שהיכולת כן לקחת מסרים, לזקק אותם לתסריטים, להבין מה הנקודות החשובות, איך מעבירים אותם בצורה נכונה, כן עזר לי גם בעבודה שלי פנים הארגון, גם אם זה אנשי מחירות ואם זה אנשי פיתוח. איזה הבדל יש מבחינתך בין יכולות פרזנטציה רגילות מול קהל לבין יכולות עבודה מול מצלמה ותקשורת בווידאו? אני חושב ש... שאלה טובה. אני גם טסתי המון לפני, כנסים, פאנלים, דברים כאלה. אני חושב שעבודה עם מצלמה היא באמת לדייק, לזקק. כלומר, בן אדם, שאתה עומד מול בן אדם ואתה איתו, אתה רואה את השפת גוף שלו, אתה יכול לתקשר ולשנות בהתאם. כשאתה מול מצלמה ואתה חייב להשאיר את החבר'ה engaged, וזה משהו שלמדתי פה מהצוות המקצועי, באמת איך לזקק את המסרים, לחדד אותם ובאמת מאוד מאוד להיות מדויק עם מה שאתה רוצה לעשות, ותוך כדי זה לייצר עניין ולראות ולחשוב על זה שאתה צריך להשאיר את האנשים איתך. אז אני אשמח באמת לפתוח את זה לדיון קצר ככה לסיכום בין כולם. מה היתרונות של תקשורת וידאו? אני חושבת שבאמת זו הדרך הכי מדויקת לבטא את עצמך. זה נכון שבאמת יש לך כאילו one shot, אתה צריך להיות מאוד חד ומדויק במסרים, אבל תמונה או טקסט כתוב לעולם לא יעבירו את המסר בצורה כזאת. יש משהו בנו, בדרך שבה אנחנו מדברים, בדרך שבה אנחנו בוחרים להגיד מילים מסוימות או להעביר את הדעות שלנו בווידאו, זה פשוט אחרת. זה ברור שמשהו במפגש האישי שהיה חסר לכולנו בקורונה, זה עולם אחר, יש חום ואינטראקציה אחרת בין אנשים, אבל וידאו, אני חושבת שזה באמת הדבר הכי קרוב שיכול להיות. מסכימים, לא מסכימים? מסכימים, אני חושב, בגדול חשוב לאפיין מלכתחילה מה המטרה, למה אתה עושה את זה, כי נכון שהעברנו הרבה דברים לוידאו, אבל עדיין, למכור מכונה כל כך יקרה, זה כמעט בלתי אפשרי. אז היו לנו עסקאות וסגרנו דברים ועל הכיפק. לא הגענו ליעדים שהיה לנו בתחילת 2020 שלא ידענו שכל הקורונה הולכת לקרות, כמובן. אבל אני כן חושב שאם היינו שמים לעצמנו יעד, שאנחנו רוצים להגיע לאותם כמות מחירות דרך הוידאו, זה כנראה היה נכשל. אבל אם בחרנו את היעדים, כלומר אחוז אינגייג'מנט מסוים וכמות פלטפורמות שאנחנו רוצים להשיג וכמות וידאו שאנחנו רוצים לשדר ולקבל את הפידבק חזרה, אז אני חושב שזה כן יכול להיות מוצלח. כלומר, זה חשוב גם להגדיר מראש מה ה-KPIs, מה אתה רוצה להשיג, ולמדוד את עצמך לפי זה. אני מסכימה איתם לגמרי. אני אקח את מה שאנה, מה שאמרה שזה one shot, אני כאילו לקחת את זה למקום אחר, שדווקא זה שזה וידאו, היתרון של זה, לפחות אצלנו, אומר איתך זה גם היה, שאומנם זה חייבים לזקק את המסר, וזה נכון שאתה צריך להיות הכי מדויק, אבל יש לזה יתרון מטורף, שאתה יכול גם לערוך את זה אחר כך, ואתה לא בלייב מול 1,000 איש, ומה שאמרת זה מה שיהיה. אפשר לחזור שנייה אחורה ולערוך, או לצלם שוב פעם במידת הצורך. אז נכון, אתה מול מצלמה שזה לא מה שאתה רגיל, אבל יש לך איזשהו קומפורט זון שכאילו אפשר, אוקיי, אפשר לתקן. נכון, בעצם אפשר לעשות הכנות, וזה באמת אומר שאנחנו לא כולנו חייבים להיות אבישי, אלא אנחנו יכולים ללכת כמה צעדים אחורה. אנחנו יכולים באמת ללכת כמה צעדים אחורה ולעשות כל הזמן ניסיונות וכל הזמן להשתפר ולהשתפר. אז לסיום ככה, איזה טיפ אחד ככה יש לכל אחד מכם, למי שרוצה באמת לעבור לתקשורת וידאו, הוא מבין שזה חשוב, אבל הוא לא כל כך יודע איך לקחת את זה למקום הנכון.
אז קודם כל, אני חושב שזה, קודם כל זה מאוד חשוב, בסדר? ברמת המיתוג האישי של בן אדם, בין אם הוא רוצה להתקדם בעבודה שבו הוא נמצא או עבודה אחרת, זה משהו שחשוב. לא צריך עכשיו להיות all in מהבוקר עד הערב ולדבר על מצלמה כדי להבין, אבל כמו שאמרו כאן קודם, לתת מיילסטונים, בין אם זה טקסט, אודיו ולאחר מכן וידאו, אבל זה משהו שחשוב, משהו שירגישו נוח בזה, בסדר? גם פה יש מצלמות, אבל אנחנו מדברים כאילו אנחנו נמצאים על ספה בסלון ונוח לנו, וזה אבולוציה, אבל חשוב שישקיעו בזה. אדר? אני מסכימה. אני חושבת שגם כשהעולם חוזר, אז זה משהו שכבר לא יהיה אפשר להתעלם ממנו, כל הכנסים הדיגיטליים. אז גם אם עושים כנסים פיזיים, אני מדברת עלינו לצורך העניין, אז חשיבה על אולי היברידי, כדי שבכל זאת אחר כך גם יהיה אפשר לייצר בעצם את הערך מוסף ואת התוכן אולי, ולקחת חומרים גם מהאירוע, מהכנס הפיזי כביכול, ולהמשיך איתו הלאה. כמו שאמרתי, אני חושב שאם ניגשים לזה בתור איזשהו משהו, איזשהו תהליך יצירתי שאתה עובר, כמו ללמוד ציור או מוזיקה או משהו כזה, אני עבדתי הרבה עם יניב, שהוא ממש מלמד שחקנים, אז לבוא בראש פתוח, ללמוד את הכלים וליהנות בגדול, כאילו, כמו שאבישי אמר, זה מאוד מאוד חשוב לעתיד. ליהנות זה מאוד חשוב. מאוד חשוב למיתוג, כלומר, לא לקחת את זה בקטע של טוב, חייבים לעשות וידאו, כי זה מה שצריך, אלא באמת להבין את החשיבות, ללמוד מזה וליהנות תוך כדי. אני מסכים גם... חוויה. בדיוק. לגמרי, אני גם מסכים גם, כי אני כבמאי תמיד אומר לאנשים שאני עובד איתם, תיהנו, כי כשאתם נהנים רואים את זה. את יניב, אגב, אתם תכף תפגשו. אנה? אני חושבת שהטיפ שאני הייתי נותנת זה לחפש מקורות השראה. זה משהו שתמיד עוזר לי כשאני ככה מתלבטת ואני צריכה לדייק את עצמי. אני מסתכלת על אנשים שאני מאוד מעריכה אותם בתחום הזה, ואני מסתכלת איך הם עושים את זה, וזה נותן לי תמיד רעיונות. ועוד טיפ, תחברו את זה לעצמכם, למקום שמתאים לכם, כי לראות השראה ממישהו אחר זה מעולה. ממש תתרגמו את זה למה שמתאים לכם, לעולם שלכם, ודווקא החיבור הזה זה המג'יק לדעתי. מסכים לגמרי. חברים, תודה רבה. היה ממש ממש כיף שבאתם. היה מאוד מאוד מעניין.